אתם עומדים לאהוב את זה. ערוץ 24 עושה אהבה מחמישי עד שבת. ואתם רוצים להקדיש שיר לאהבה שלכם? כנסו עכשיו למאקו. יפה שלי, את כל מילות האהבה אקשור בסרט. אתן לך אותן במתנה, אתן גם ורד. למענך אני אשכח את כל חולשותיי. יפיוף, הלוואי שנבלה את סוף השבוע ביחד. רוצה שהגבר שלך יהיה מרוצה? תשתקי ותגעצי ותעפי ותבשלי ותזדקי ותקרצפי ותסדרי ותנקי חודש נשים בערוץ 8. סדרת המוסים החדשה של אוסם. הכנה מהירה, הכנה מהירה, הכנה מהירה. והמון זמן להתפנק. להיכנס לסמלה שתמיד רצית 4 שבועות. לגדל שיער 3 שנים. נסי ותראי בעצמך. להרגיש זוהרת עם מראה שיער חזק. בתוך 10 ימים בלבד. עם פנטן תמיד זוהרת. Do you have sex? Yes. הן חוזרות. סקס בעיר גדולה. מחר 10:55 ברשת. את צריכה להיות עצמאית כמו פריס הילטון, מצליחה כמו מדונה, אחראית כמו סופר נני, ולהראות $1,000,000 כמו בר רפאלי. איך עושים את זה? איך תגלי את הטרנד הבא לפני כולם? שעה שתפורה בדיוק עלייך, כי אנחנו יודעות, לא קל להיות מהמרת. פנטן פרובי מרכך לרכות מושלמת של שערך. עכשיו בהצעה מיוחדת. פנטן רך בשבילך. צפו בתוכנית הזמנה להופעה בכל יום שלישי. ענו על החידון באתר ותוכלו לזכות בזוג כרטיסים בכל יום. אתר קשת, הבית של המוזיקה.